שלב א', קודם כל עניין של הבנה, קודם כל תבין שזה לא אני והמציאות, זה אני. יש אני שגורם בכך שיהיה אני. של האני הזה יהיה גם לא, שיהיה גם לא אני, כאילו מהצד של האני הגדול אין אני ולא אני. מהצד של האני הקטן יש אני, לא אני רוצה, לא רוצה, אכלו לי, שתו לי כל הסיפור. בסדר? עכשיו. עכשיו, ברגע נגיד שאתה חסר אונים, נגיד שאתה חסר אונים ואתה לא יודע מה לעשות וכל הסיפור. עכשיו אתה שואל את עצמך למה זה קורה לי? אבל אתה לא רוצה את זה, למה אתה לא רוצה את זה? כי אתה אומר אני, זה, למה זה קורה לי? מאיזה סיבה? עכשיו, השאלה נשאלת היא, למה באמת זה קורה לך? למה אתה חסר אונים? למה אתה באמת לא... למה דפקו אותך? ולמה דפקו אותי, דפקו אותי? עכשיו למה? למה? יש פה שתי פרספקטיבות, שזה בעצם התשובה... יש פה שלוש נגיד, וזה בעצם התשובה לשאלה מי ברא את העולם, או איך נברא העולם, או מי יצר את הרצון הראשון, זה תמיד השאלת המפתח. לא מסובד ככה. תשובה אחת אומרת, אתה רוצה לדעת למה זה קורה לך? למה רע לך בחיים? למה אתה סובל? אתה רוצה לדעת את התשובה? תשובה אחת אומרת, מהצד של האחדות, תקשיב, אין שאלה, אתה מבלבל את המוח. אין בכלל הבדל בין סובל ללא סובל, ליש, לאין. אתה רואה יש? אין. אתה רואה אין? יש. אתה רק מדמיין שיש, אתה רק מדמיין שאין. אתה אומר, אז אתה אומר, כן, אבל אני מדמיין. לא, אתה רק מדמיין שאתה מדמיין, אתה גם לא מדמיין. אין אני, נגמר. אין אני, אין לא אני. אין, אתה סתם בלבל את המוח. אני סובל, אני לא סובל, אני כן סובל. מה אתה מדבר? מי? מדוע? מה אתה רוצה? מה אתה מדבר בכלל? זה מהצד של האחדות. זאת התשובה הראשונה לשאלה, למה רע לך בחיים. עכשיו, מהצד של האחדות, אין שאלה. אתה רוצה לשאול, תשאל, אתה לא רוצה לשאול, תשאל, מה שאתה רוצה. אחדות, כאילו, לא, לא, בכלל, לא, לא מעניין בכלל. עכשיו, עכשיו יש לנו את הנפרדות, אתה אומר, טוב, ומהצד שיש, זה יש וזה אין, מהצד שפה יש ופה אין, אז מהצד הזה, למה מהצד הזה רע לי? אז פה יש שתי תשובות. תשובה אחת אומרת, אתה יודע למה רע לך בחיים? כי ככה אתה רוצה כאלוהים. את כאלוהים רוצה שעכשיו לך המצומצמת יהיה ככה. את כאלוהים החלטת ליצור אותך המצומצמת ולהחליט שלמצומצמת הזאת היא תרצה ולא יהיה לה. למה רצית? כי ככה רצית. את אלוהים, את כל יכול, אף אחד לא אומר לך מה לעשות, את לא כפופה לשום חוקיות וככה בא לך. אני כאלוהים בא לי עכשיו להמלל את עצמי, ככה בא לי, אף אחד נגיד לי מה לעשות. זהו. אני אלוהים, נכון? כאילו, תחשבי שאת אלוהים. עכשיו מישהו אומר לאלוהים, למה אתה עושה את זה? מה זה למה אתה עושה את זה? אני אלוהים, אני לא כפוף ללמה. אני אלוהים, מה זה למה? ככה אני רוצה. מה זה למה אני עושה? ככה אני רוצה. בן אדם, למה אתה עושה? סיבה, היגיון, שכל. אבל אלוהים שעושה, למה הוא עושה? למה הוא עושה? כי ככה הוא רוצה. אין נסיבה נוספת, למה הוא עושה? ככה הוא רוצה, הוא יכול להחליט גם שהוא לא רוצה, הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה. עכשיו, אז תשובה ראשונה לשאלה, למה את סובלת? למה את לא מוצאת? למה את מחפשת ולא מוצאת? כל תלבישי פנימה את מה שאת רוצה, למה יורקים עליי? למה מה שאת רוצה, למה? כי את עכשיו כאלוהים החלטת לפצל את עצמך, לצמצם את עצמך ולגרום לעצמך לסבול. ככה בא לך, ככה את רוצה, זהו. ככה, אין, ככה אני רוצה. אני המלך וככה אני רוצה. אף אחד לא יעיז לשאול אותי למה. ככה אני רוצה, נקודה. זה הדבר הכי, שאם את חווה את זה, את בחוויה הכי גדולה. אם יש את החוויה הראשונה של השתיקה, למה רע לי? אין לי מושג. לא בקטע של אני לא יודעת, בקטע של אני לא מבינה את השאלה בכלל. יש, אין, לא מבינה, לא יודעת, לא הבנתי מה שאלת. זו תשובה אחת לשאלה למה רע לי. זה מהפרספקטיבה של האחדות. אחר כך יש לנו צד ימין. אתה יודע למה רע לי? אני כאלוהים עכשיו רוצה שיהיה לי רע. אני ככה החלטתי. אני החלטתי לצמצם את עצמי, ליצור נפרדות, שיהיה אני, שיהיה לא אני, שיהיה חיסרון, ותכה אני רוצה. עכשיו, זאת חוויית האלוהים. את המלך של העולם. את רוצה ככה. זה, הבנו את זה. אבל יש גם את החוויה ההפוכה. כי יש את החוויה ההפוכה שאומרת, אתה יודע למה אתה כאלוהים, אז כאילו מצד אחד אתה יכול להגיד, כן, למה אני כאלוהים רציתי? אז אתה אומר אלוהים, ולמה רציתי? כאילו את שואלת עצמך, ולמה שאני כמציאות ארצה לצמצם את עצמי לגוף הזה, למה שאני ארצה את זה?
התשובה אחת אומרת, מה זאת אומרת? ככה אני רוצה כאלוהים, איזה שאלה זאת? תשובה נוספת אומרת, תראה, גם אני כאלוהים יש לי חסרונות. אני דפוק, אין מה לעשות. גם אני כאלוהים לא יכול לשלוט בעצמי. אלוהים חולה במחלה ממארת, סופנית, לא סופנית עם אורך אינסופי, שהוא תמיד מצמצם את עצמו, והוא תמיד דופק את עצמו ללא שליטתו, ללא בחירתו, ולכן הוא העבד הכי מושפל בעולם, הכי מצומצם בעולם, הכי נחות בעולם, הכוח הכי חלש בעולם, שהוא לא מחליט שום דבר, אפילו מה הוא רוצה הוא לא מחליט. הוא פשוט רוצה, וזהו, איך אני ממש מרגישה שמצאתי בצלמה? אבל את לא מרגישה את זה עד הסוף. כי אם היית מרגישה את זה עד הסוף, לא היית מצפה לשנות. אם היית מבינה, אלוהים עצמה לא יכול לעזור לעצמו. אני כאלוהים, פשוט בורט את העולם, אני לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. עכשיו, אם היית מבינה את זה, לא היית אומרת למה יורקים עליי, כאילו, כי זה מחויב, כי ככה המנגנון. יש מנגנון שמחויב שיצמצם את עצמו, ומחויב שימלל את עצמו. כי אם בתוך אחדות אתה עושה נפרדות, זה או שזה ממש טוב, או שזה גרוע. כאילו, הרי הכל יהיה לך מושלם. הרי הכל אחד, למה אתה צריך לצמצם? אז או שזה, אז מצד אחד, תראה, אם הכל מושלם הוא מצמצם את עצמו, זה כנראה הקטסטרופה הכי גדולה. אבל אם אלוהים לא הצליח להתמודד עם הקטסטרופה הזאת, את רוצה להתמודד עם הקטסטרופה הזאת. כאילו, את סובלת מהגוף הזה. אלוהים סובל מכל הגוף הזה. תבינה מה אני אומר? כאילו, את אומרת, תראה, אני דואגת למה שיקרה עם הגוף הזה. ומה אלוהים? אלוהים צריך לדאוג למה שיקרה עם כל הגוף. עם כל הסיפור. זאת אומרת, עכשיו, כאילו, זאת אומרת, הרצון של אלוהים נוצר מעצמו בלי שהוא רצה. לא יכול להיות שאלוהים רצה ליצור את הרצון שלו, כי עוד לא היה לו רצון. מהצד הזה, אז הוא סובל בדיוק כמוני, כאילו, כמו כל... לא בדיוק, איזה בדיוק? פי אין סוף. תמיד, בכל מקום, בכל זמן. את אקראית, את לא בכל מקום, לא בכל זמן. את סובלת במקום בזמן מסוים. אלוהים סובל את כל הסבל של כל העולם, כי את כל הסבל של כל האנשים הוא סובל את כל זה. וזה סבל הרבה יותר גדול, הוא סובל גם את הסבל של כל מה שישנו הוא סובל. זה מה שישנו, הוא סובל הכל תמיד. זה מהצד שרצונו של אלוהים נוצר בלי רצונו, במובן הנגטיבי. אבל אתה יכול להגיד לא. הכל היה אחדות, ואז בתוך האחדות נוצר הנפרדות. למה? כדי שיהיה יותר אחדות. מה זאת אומרת כדי שיהיה יותר אחדות? האחדות היא טובה מאוד. למה היא טובה מאוד? מה טוב מאוד בעולם הזה? התשובה פשוטה. כי בהיבט ההפוך. בהיבט שאלוהים ברא את רצונו כרצונו. מבינה אותנו? יש אלוהים ברא את רצונו נגד רצונו. אלוהים נדפק, מה אתה מצפה? אלוהים עצמו היה עורב ויהיה נדפק. אין סוף מקום, אין סוף זמן דפוק. כל מקום, כל זה הוא בצמצום. הוא עצמו יכול, הוא מושלם לו ובכל זאת הוא מעלה את עצמו. אילו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה העולם. אפשרות נוספת אומרת, כאילו זה שיא העבד, העבד הכי נמוך, הכי, זה אלוהים. כאילו, אלוהים עצמו הוא שערה על אלוהים עצמו? לא, אלוהים זה כבר ראשון בשרשרת. אלוהים פירושו שאתה אומר, אני הראשון בשרשרת ואני דופק את עצמי. אין עוד אלוהים על זה, אין אלוהים. כאילו, אלוהים פירושו שאת אומרת, אני הראשונה, ועכשיו או שאני דופקת את עצמי או שאני משמחת את עצמי. כאילו, אין את המעליי. כאילו, בתכלס שאלוהים מסתכל אחורה, הוא רואה עוד אלוהים, אבל זה הוא. זה אותו דבר כבר. זה כמו שאתה מסתכל במראה, אתה רואה את עצמך. אתה אומר, מי לפניה זה אני? זה הכל. לא יכול להיות שאלוהים עצמו הוא שערה בגוף יותר גדול? לא. אלוהים פירושו המהות הראשונה. במקום שאי אפשר לפצל את זה, שאין יותר, אין יותר יש ואין. אין שתיים יותר. אין יותר את הפיצול. אין יותר את השתיים, את מבינה מה אני אומר? כאילו זה המקיף, כאילו תקיף לי את כל הדברים, את המקום ואת הזמן, בכלום, זהו. אין כלום של כלום, כלום. אבל גם בספר אתה מדבר על זה שיש עוד מקיף יותר גדול ומקיף יותר גדול. כן, אבל זה כבר אותו דבר. זה גם יותר גדול, אבל זה גם אותו דבר. אבל מבחינתך, זה ללא סוף אבל, ואם זה ללא סוף, זה עוד פעם כלום. אני לא מבינה. מה שאני בא לומר,
כשאת מסתכלת, קודם כל את צריכה להגיע להבנה שאני זה זה. אני זה. כשאני אומר זה זה, כשאני אומר אני המציאות, אני לא מתכוון החדר העולם, זה לא המציאות, זה המקום והזמן. כשאני אומר אתה המציאות, אני מתכוון אתה הכלום, שממנו יש אין סוף זמן ואין סוף מקום, ושבתוכו יש את הצמצום שלך. אז מצד אחד, אתה אומר, למה שאני ככלום ירצה לצמצם את עצמי ולעשות את כל הדבר הזה? איזה סיבה? עכשיו, התשובה הראשונה אומרת, תראה, אין שום שאלה בכלל. כי מהצד של הכלום, אין שאלה למה. זה כלום, גם עכשיו זה כלום. אם הכל נוצר מכלום, וגם עכשיו זה כלום, אז מה אתה שואל? אם אתה רק חושב שיש. אז אתה שואל, למה עשיתי? אבל אין. זה כלום. אתה לא יודע, לא יודע, אין כלום. כלום, כלום. מה אתה שואל? אבל אם אני מרגיש את המכה, כלום. אתה מדמיין, אין, כלום. אתה גם לא מדמיין, אתה גם לא מרגיש, אתה גם לא אתה, כלום. אין שאלה. עכשיו, מהצד שאתה אומר, לא, אני כן מרגיש, אוקיי, אז למה בכל זאת עשיתי? אז עוד פציעה אחת אומרת, תראה, נוצר ללא רצונו של אלוהים, ככה. אלוהים, אפילו אלוהים מצליח להתמודד עם הבעיה הזאת. כי מתוך האחדות המוחלטת, השלמות המוחלטת, גם הוא החליט שהוא מקטר. אבל אני אצמצם את עצמי. וזה לא נתן לו שום דבר, הוא בכל זאת נופק את עצמו, פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, במקום לסופי, בזמן לסופי. ויש גם את הצד ההפוך, שאומר, לא, אלוהים היה לא מושלם. הוא אמר, אני מושלם לי, בדימוי, זה בדימוי, כי זה הכל מהצד שלנו, כי מהצד שלו לא היה לו מושלם, ולא לא חיסרון, כי זה באחד, אין שאלה. מהצד שלנו, אלוהים היה לא מושלם, אז הוא אמר, אני מושלם לי, אבל לא מספיק, אני רוצה לעשות עוד יותר מושלם. ואז מה הוא אמר? הוא אמר, אני אצור עולם, שיהיה לי אין סוף מקום וזמן להרגיש שאני המלך. ואיך אני מרגיש שאני המלך? לא, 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 מה זאת אומרת? מאיפה זה מגיע? כי ככה רציתי. את יודעת מה זה לחוות שאתה המלך? מה יש למלך שאין לך? ואני עושה מה שאני רוצה. אני חופשייה. אני עושה ככה אני רוצה, ככה אני עושה. מבינה? החוויה הזאת של אני רוצה, אני עושה, את יכולה בעוצמה אלוהית, אני אין סופית, יש לי הכל וככה אני רוצה. ובכל זאת אני עושה, כי ככה אני רוצה. אז כשאני מרגישה מוללה, מהפרספקטיבה הזאת, אני בכלל לא עוזרת לאלוהים להרגיש שהוא עומדת, כאילו, כי... לא, רגע, רגע, שנייה. רגע, לא עוזרת לאלוהים? כן, כי אם אלוהים רצה להרגיש שהוא עומדת בכל מקום ובכל זמן... לא, הוא מבחינתו אומר ככה רציתי. לא, אבל אני לא צריכה לעזור לאלוהים. אני מסביר לך מהצד שלך. אני קודם כל רוצה שתביני שכשאת אומרת אלוהים, את מדברת על מי שאת באמת. זה קודם כל שלב א', זה לא מישהו זר. אז אני בכלל עוזרת? אוקיי, זה קורה את הרבה. את לא עוזרת לאף אחד. אני מסביר לך, כשאת אומרת המילה אני, את צריכה להבין, אני הראשון שיברא את המקום ואת הזמן, שמצמצם שבמקום ובזמן הזה יהיה כיסא ואני שם עליו. אז תסביר לכם את הפרספקטיבה של טוב מאוד. מה זה פרספקטיבה של טוב מאוד? אם תצליחי להיות במקום של השתיקה, של האחדות, אז נגיד שאת מצליחה להיות באחדות, לדוגמה, נגיד שאתה רק אחדות, לכאורה, הכל מושלם, להיות מושלם, כלום, אין לא חסר שום דבר, אין טוב, אין רב, מושלם. אין חיסרון, בסדר? אז את אומרת, רגע, אבל אני גם לא יכולה לדעת שטוב לי, כי אם אין רע, איך אני יודע שטוב לי? אז זאת אומרת, אני אברא עולם כדי שיהיה לי אין סוף מקום וזמן שאני יכולה ליהנות ממנו. עכשיו, כאילו כשאת פה ואת יודעת שאת אלוהים, אז יש לך אין סוף מקום וזמן לדעת שאת אלוהים. כשאת רק אלוהים, את לא יכולה לדעת שאת אלוהים. את לא יכולה ליהנות מזה שאת אלוהים. כשאת פה ואת יודעת שאת אלוהים, ברצו ושוב, כי אם תדעי במוחלטות שאת אלוהים, את גם לא תדעי שיש רע, אז עוד פעם, אז עוד פעם לא יודעת שאת אלוהים. כי אם תדעי שאת אלוהים ולא תדעי שום דבר אחר, את עוד פעם לא תדעי שאת אלוהים. אז מה עשה אלוהים? מה את עשית? מה את עשית? אמרתי לה, אני אצמצם את עצמי, יהיה לי טיפה רע, עכשיו יהיה לי הרבה אופציה שאני אוכל לדעת שאני אלוהים. כאילו אני מוכנה ליצור משהו שהוא לא אני, כדי שכשאני אזכר שאני אלוהים, אז עכשיו יש לי אין סוף מקום בזמן, כי עכשיו כל יום, כל היום, אני זוכרת שאני אלוהים. עכשיו, אלא מה? אז יש את הצד השני של המטבע. כי ברגע שאמרת, אני מוכן טיפה רע, עכשיו תראה מה קיבלת. עכשיו, אז תשאל, אז למה עשה את זה בכל זאת? אז עוד פעם יש את התשובות. תשובה אחת, ככה אני רציתי כאלוהים, וככה אני רציתי, אני אלוהים ככה רציתי. עד הרבה, בזכות זה, בגלל שזה כל כך לא הגיוני, לכן זה הכבוד שלי. אבל אולי הוא לא ידע שזה יהיה כל כך גרוע. אני לא ידעתי שזה יהיה כל כך גרוע.
קודם כל, לא, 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 תראי, גם לא יכולת לדעת שזה יהיה גרוע מהיבט מסוים, כי לא היה טוב ורע, איך את יכולה לדעת? את אלוהים, את לא יודעת מה זה טוב ורע. את אומרת, בוא ננסה. מה... מי את יכולה להעריך את התוצאות? בוא נחלק את עצמי שניים, נראה מה יקרה. מה קרה? מה זה שני צדדים? צד אחד אומר שזה קטסטרופה, צד שני אומר, צד שני אומר, שאתה יכול לחוות פה, אם אתה רוצה, אתה יכול לחוות פה את המקום הכי טוב. אתה יכול להגיד, אני כאלה כך רוצה. בצד נוסף אומר שאין שאלה. מה את מבינה? מה את מבינה? מעניין. אני, זה כמו שיש, כמו שיש ספר קיצור תולדות הזמן, או איך נוצר היקום. אני מסביר לך איך זה נוצר. יפה, יפה, יפה. כן. אתה מסביר טוב. כל מה שאני מסביר לך, שזה קרה, את יודעת מתי זה קרה? אני אומר לך פעם. יפה. אז מהיבט אחד זה קרה לפני אינסוף זמן, ובהיבט שני זה קרה לפני פחות מרגע. לפני פחות מרגע, עד כאחרות. זה השום של הרצון ושום? עוד פעם? כשאתה מדבר על רצון ושום, אז זה נאמר שזה קרה? כאילו, השום מהרצון? לא קשור, לא קשור. מה זה רצון ושום? רצון ושום הולך וחוזר. כבר אחרי שזה קרה. לא הבנתי מה את שואלת. מה זאת אומרת, זה קרה לפני פחות מרגע? למה את מתכוונת? כשאני אומר לך שפעם כאלוהים רצית, אני לא מתכוון לומר פעם. פעם הכוונה לפני פחות מאלפית השנייה, היית אלוהים ורצית מנה פה בחדר. ואז יצרת את עצמך עם המקום, עם הזמן, עם הזיכרון, עם החדר. והרצוב השוב, איך זה מתייחס לזה? עכשיו, מה זה רצוב השוב? רצוב השוב הכוונה, כשאת מבינה את זה, אז את גם מבינה את זה, שנייה. אז יש לך, קודם כל, יש לך כמה פרספקטיבות. את גם מבינה שאחד ואין שאלה, אבל את גם פתאום חוזרת לשכל, ואז את מבינה שאין תשובה. וגם את מבינה את כל מה שדיברנו עכשיו. כאילו, בוא נגיד שכל ההבנות האלה נכניס אותן בתוך חבילה של רצון, אבל גם אחר כך הולכת לחיים של חיי היום-יום, זה נקרא ושוב. אבל מהשיחה הזאת נשאר לך רשימו ליום-יום. את עכשיו ברצו, מבינה, מתבוננת, זה וזה וזה, ואז את פתאום הולכת ליום יום, ואז את כאילו בבחינת ושוב. אבל נשאר לך רשימו. וגם בתוך השיחה פה, גם פה יש לך רצו ושוב. כי לפעמים את פתאום מבינה איזה משהו מסוים, את כאילו, באמת, את שם שאלה. אז רגע, לא, אבל יש לי שאלה, אבל הנה יש לי בעיה. אז עוד פעם, יש לך צד לפה, צד לפה. זה, הנה, זה רצו ושוב, זה גם פה, גם פה, גם פה, כל היתר. מה את דברי? אין לי מה להגיד, זה הסברת יפה מאוד, תמשיך לדבר. מה אני עושה עם זה? זה נכון. הנה, מה אני עושה עם זה? זה אומר שלא הבנתי. מה זה מה אני עושה עם זה? לא אמורים לעשות עם זה. כן, נכון. זה עבודה. זה מה שהוא רצה. מה? זה מה שהוא... הוא? לא, לא, אל תפסיקי עם אבו הזה, תפסיקי עם אבו מוסם. קחי אחריות. אני. את רואה את העץ נופל בחוץ, את עכשיו רוצה שזה יקרה. אני הגדול שלך. כן. עכשיו, מצד אחד את יכולה להגיד, וואלה, אני אלוהים, אני עושה את הכל, אני רוצה את הכל, תראה איזה כבוד. כאילו, תראה איזה, אני חשבתי שאני סתם, נגיד שיורקים עלייך. את אומרת, זה אני עכשיו כאלוהים. לא, זה אני מסביר לך, את אומרת, זה אני כאלוהים, הכל מושלם לי, וככה אני רוצה שיהיה, ככה אני רוצה, ככה גזרה חוכמתו יתברך. שתוק, ככה עלה במחשבה לפלט, ככה אני רוצה. רצה, עשה, זהו. מלך, מתי בן אדם שמח בחיים שהוא חווה, אני יכול לעשות כרצוני, יש לי את כל הכסף וכן מה שאני רוצה, למה? כי ככה בא לי. אני רוצה, אני אשרוף את אותו, אני רוצה, אני אקנה, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, אני עושה. זה חווה של כוח, של עוצמה, זאת אומרת, אני עכשיו רוצה לעשות לעצמי רע. ככה אני רוצה. מבינה? שזה חוויה, הכי חוויה. כאילו, בחוויות, זאת החוויה הכי טובה שיש. בחוות המוגדרות, חוות המוגדרות זאת חווה הכי טובה שיש, אתה אומר, אני כאלוהים עכשיו רוצה לברוא את כל העולם, את כל הדברים, את כל זה, ואני עכשיו רוצה שיהיה ככה, כי ככה אני רוצה. בלי שום מסורב לפניי, בלי שום משהו שמכריח אותי. זה שיא הבחירה. ככה אני בוחר, למה? כי ככה אני רוצה. כאלוהים. אין מעבר לזה. כאילו, זה שיא החוויה של החופש, של השחרור, אתה לא מפחד, אתה לא דואג, אתה לא מוטרד, אתה לא שום דבר. שום דבר, כי אתה מזדהה עם הכך אני רוצה. מצד שני, אתה אומר, נמאס לי מזה שאני רוצה את זה. אז אתה אומר, טוב, אתה עכשיו רוצה להביא את עצמך לזה שימאס לך. כי גם לזה, עדיין אתה יכול להמשיך.
ואתה עכשיו רוצה לגרום לכך שימאס לך. ונמאס. ואתה אומר, ואתה עכשיו רוצה את זה. לא, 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 יש את הצד הזה הוא עד לסוף. אין לו, אין לו ביטול, הצד הזה, ואני עכשיו רוצה לעשות לעצמי כל כך רע ושימאס לי מזה. אני רציתי בפגישה הקודמת לכעוס על עצמך ואז לבוא לכאן. עוד פעם, אני עכשיו, אם את רוצה לדייק, אם את רוצה לדייק, זה אני עכשיו רוצה ליצור את כל המציאות ולשתול לי המצוסמת את המחשבה שבפגישה הקודמת רציתי, עשיתי כל הסיפור. רגע, אז עכשיו נמאס לי מכל מה שבראתי. ואני מגלה לך סוד בשושו. אם היה באמת נמאס לך, היית נעלמת. אם את... את יכולה להטיל וטו. אני כתבתי את זה בספר, אבל לא פעם, את יכולה להטיל וטו. אם תגידי עד כאן, אבל במוחלטות, עד כאן. נגמר הכל. כולנו נעלמים. שמעת? אם את תגידי מוחלט, עד כאן, זהו, לא מוכנה יותר. אבל באמת, כאילו, לא עד כאן, אבל מאוד חשוב לי שלא יקרה משהו. או תקשיב, אבל אני צריכה לסיים את הסידורים. אלו, עד כאן, זהו, סופי, מוחלט, גמור, זהו, נגמר. מוחלט, אז אין שום בעיה. אז די, נמאס לי מהמשחק הזה, לא רוצה אותו. את לא רוצה אותו בכלל, אז אין שום בעיה. כי אם את לא רוצה אותו בכלל, את לא מזדהה עם שום דבר, אז אין שום בעיה, בכל מקרה. אז אני חוזרת ל... לא, זה מעצמו. נגיד שאת אומרת, נמאס לי, אני לא רוצה. לא אכפת לי, לא מעניין אותי, תיתן לי, תיקח לי, לא רוצה, די, נמאס. איך שאת אומרת את זה, מה התחובה? יש בעיה כלשהי? לא, נכון? נכון או לא נכון? כן. וככל שזה ביותר עוצמה, אז, אז יש גם יותר עוצמה של הכלום. כן. נכון או לא נכון? אני צודק או לא צודק? לא, היא אומרת, ואם נמאס לי, אם אני לא רוצה, ואם אני נמאס, לא רוצה את זה. אמרתי לה, אם באמת לא תרצי את זה, אין שום בעיה. בחיים יש מצב שאתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה, לא אכפת לי, לא מדובשך, לא מוקצך, אני לא רוצה להיות מלך, לא רוצה לדעת שאני אלוהים, לא רוצה לשכוח, לא רוצה טוב, לא רוצה טוב מאוד, לא רוצה. כך הכל לא רוצה. אבל אם אתה באמת לא רוצה, אם אתה באמת אומר את זה, אתה באמת מתכוון שאתה לא רוצה כלום, לא רוצה כלום, לא משנה מה תתן לי, לא רוצה. כמו שקשת לשיחה איתו הקודמת. לא, אבל אתה תמיד עדיין רוצה משהו. אני לא רוצה כלום, אבל אני מחפש לרצות משהו. אבל אתה תמיד עדיין רוצה משהו, מה? אז אם אתה באמת לא רוצה כלום. אז אין לך שום בעיה. אתה לא רוצה כלום? אוקיי, אין בעיה. מבינה? לא, אם אתה לא רוצה כלום, חייב לך בעיה מזה שאתה בכל זאת ממשיך. מה? לא, אם אתה לא רוצה כלום, זה כבר לא אכפת לך בכלל. זה כבר לא מעניין. אתה לא יודע שזה קיים בכלל, מבינה? בעוצמה, זה תלוי, זה הכל פונקציה של עוצמה. אם אגב, לא רוצה כלום, בעוצמה הגדולה יותר, זה גם אני לא יודע שאני קיים. לא יודע שום דבר, לא רוצה כלום, אני לא יודע שום דבר. אני לא יודע, לא מבין, לא קיים, לא יודע. אתה קיים? לא יודע. מי אתה? לא יודע. בשלב הזה אני נרדמת. מה? ואז מה שקורה לי בהתבוננות הזו, אני נרדמת. נרדמת כזה. נרדמת כזה. אוקיי, בסדר. אבל אין שום בעיה, נכון? יש בעיה? לא, אין שום בעיה. אבל אז מה קורה? ואז את כאלוהים. עוד פעם חוזרת לפה. עוד פעם הגעתי לפה חזרה. נכון. אז יש לך שתי אופציות. אופציה אחת לקטר, אופציה שנייה לא לקטר, לשמוח. שתי אופציות, אופציה אחת להגיד, אני כאלוהים עכשיו רציתי להיות פה ככה. אני אני מסביר לך את הדברים כהווייתם. זה מה שרצית לשאול ולא סיפרו לך, יש כזה משפט? אפשר לספר מלא סיפורים, אבל זה בסוף, זה ככה זה עובד. יש צד אחד, תקשיב, אתה אלוהים, אתה היה עובד ויהיה, אתה קיים תמיד, יש בך מנגנון דפוק שגורם לכך שתמיד תצמצם את עצמך, תמיד תסבול. למה? ככה. זה הגוף שלך, זה מחויב באמת. אתה כמחויב המציאות תמיד דופק את עצמך. כאילו, האורגניזם הראשון הוא דפוק. אם, האורגניזם, אם אתה מבין שהאורגניזם הראשון דפוק, אתה לא מצפה, מה אתה מצפה? כאילו, אתה כאלוהים דפוק, כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, מה אתה רוצה? הראשון בשרשרת דפוק, כאילו, מה ציפית? אבל יש את הבית השני שאומר, לא, הראשון בשרשרת הוא הכי מתוחכם, אפשר כרגע לכיוון ההפוך, הוא כל כך טוב, שכך הוא רצה כפסה. ויש את הכיוון הנוסף שאומר, לא אכפת לי בכלל, טוב, רע,
בסדר, הוא הכי טוב, הוא הכי חכם, לא הכי חכם, זה יותר ככה. זה מה יש. לא, כי זה לא משנה לך. כי אחד מאזן את השני. כשאתה מבין שאתה העבד הכי גדול, ושאתה גם המלך הכי גדול, אז אתה גם יש לך אהבה אינסופית כלפי עצמך, וגם יש לך שנאה כלפי עצמך. אתה גם ממש סובל, ואתה גם ממש לא סובל, ואתה גם ממש רוצה, ואתה גם ממש לא רוצה, ואתה גם ממש בטוח, ואתה גם ממש לא בטוח. הכל. אז אחד מאזן את השני, ואז אתה בשתיקה.